בניתי לי תדמית של יפיופה מאוד שטחית, אבל יש לי וידוי, יש לי סוד קצת הזוי, אותו קשה לספר יחסית. כולן לשמוע מה יש לה לומר. אוקיי, כשאני אומרת שאני לא יכולה לצאת בחמישי, אני מתרגלת מתמטיקה. מה? אני אוהבת ריגו, פונקציות, זה ממלא אותי, זה מסקרן. לא רוצות לשמוע. תישארי במוכר בידוע, מבניהם את רוצה להיות בחברה, תשמרי על פרופיל רגוע, לא נגד הזרם לא. תסתכלו עליי נראית רגילה, ממוצעת באולפנה, יש לי המון חברות ב5 יחידות, אבל יש משהו שצריך לגלות. תפתחי תגלי את הכל תספרי. אני קונה קבועה בקופיקס, אני אוהבת את המלאבי, את הפוקאצ'ה, אפילו את הסושי. סושי? זה עושה לי בחילה. לא, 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 לא. תישארי במוכר בידוע, מבניהם את רוצה להיות בחברה, תשמרי על פרופיל רגוע, לא נגד הזרם לא. אני אימא ממש נפלאה ואישה כה מסורה, אבל יש לי סיפור קצת מוגזם לא ברור, שבאולפנה הוא אסור. שתפי אותנו מורה יקרה. אני לא מחליפה חיתולים ולא בודקת מבחנים, אני רוקדת היפ-הופ כל החיים. מגניב. מה זה היפ-הופ? זה סוג של ריקוד. השם ירחם. לא, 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 לא. תישארי במוכר בידוע, אם נהמת את רוצה להיות בחברה, תשמרי על פרופיל רגוע, לא נגד הזרם לא. לא, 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 לא. תישארי במוכר בידוע, אם נהמת את רוצה להיות בחברה, תשמרי על פרופיל רגוע, לא נגד הזרם לא. תהי רגילה, מתאימה לאולפנה, סודית לא מגלה, כולם להיות בשקט. מה עובר עליה? מה קרה? למה היא צועקת? מישהו יודע מה הולך כאן? לא, לא,